أعلنت هيئة الطيران المدني السعودية عن فتح أجواء المملكة لجميع الناقلات الجوية. זאת לשון ההודעה הרשמית שפורסמה הלילה בסעודיה ובישרה בעקיפין על התרת מעבר של טיסות ישראליות מעל שמי הממלכה הסעודית. بموجب اتفاقية شيكاغو عام 1944 والتي تقتضي عدم التمييز بين الطائرات المدنية المستخدمة في الملاحة الجوية الدولية הסעודים כחובה בהודעתם חפצים לקבע את מעמדם כציר המחבר בין שלוש יבשות. בהודעה הסעודית המילה ישראל לא נאמרה במפורש, ואילו ראש הממשלה לפיד התייחס בקולו לדברים. אנחנו קמים הבוקר לבשורה משמחת, רשות התעופה הסעודית הודיעה על פתיחת המרחב האווירי לחברות תעופה ישראליות. זה צעד רשמי ראשון של נורמליזציה מול ערב הסעודית. אני מברך את ההנהגה הסעודית על פתיחת המרחב האווירי. זה צעד ראשון, אנחנו נמשיך לעבוד על זה בזהירות המתבקשת. נגיד, עד ההודעה הסעודית כמעט כל הטיסות שבאו לישראל ויצאו ממנה מזרחה, נדרשו להקיף את חצי האי ערב גם חברות זרות. טיסות שכן יצאו מישראל ועברו בדרכן מעל שמי הממלכה, היו כאלה שעשו את דרכן לאבו דאבי, דובאי או בחריין. העיקוף שנאלצו לעשות החברות השונות כדי להגיע לישראל אל ומי שאר היעדים העריך את המסע, הצריך שימוש ביותר דלק וכך גם עיקר את הכרטיסים. מעתה הדבר הזה צפוי להשתנות, זמן הטיסה יתקצר, כמות הדלק בשימוש תקטן, וכך גם יוזלו הכרטיסים, לעתים במאות דולרים. ביידן שיצא מכאן לג'דה היום לא היה הראשון שעשה את הטיסה ההיסטורית. היו אלה עיתונאים זרים המלווים את ביקורו באזור שיצאו כמה שעות לפניו לסעודיה. ועד שאנחנו הישראלים נתחיל לטוס בנתיבים הללו גם כן, שמענו על המשמעות שלהם, בראי אחת מחברות התיירות כאן בארץ. זוהי בשורה של ממש עבור הנופש הישראלי, עבור הקהל הישראלי. המשמעות של זה היא קיצור משמעותי של הקווים, בעיקר למזרח, אבל גם לעוד מקומות. ניר מזור, בכיר בחברת התיירות קשרי תעופה, סובר שגם הטעם התיירותי הישראלי עשוי להשתנות בעקבות הבשורה הסעודית, בבחירת יעדים שיהפכו נגישים יותר כמו סינגפור או דרום קוריאה. אנחנו שאלנו על היום שבו יוכלו הישראלים לנחות ממש על קרקע הממלכה מדרום. אנחנו חולמים על סעודיה שישלים ככה את מפת הסכמי אברהם מדובאי, בחריין, מרוקו. נותר לנו להשלים רק את סעודיה, וסעודיה בהחלט מתכוננת ליום הזה עם עיר עצומה של תיירות שהיא בונה בימים אלה, וזה בהחלט תהיה בשורה ברגע שנוכל רק ללחוץ שם. ההודעה של סעודיה על פתיחת המרחב האווירי שלה לכלל הטיסות היא כאמור בשורה של ממש, כזו שנראית עכשיו אולי שולית במקצת, אבל היא ללא ספק סנונית קטנה אך משמעותית, בדרך לנרמול היחסים המדובר בין המדינות, אי שם בעתיד.